לכו חברים, כאן ידלי ואנחנו בסרטון חדש, והיום תריעו לתוכן החדש שיש. טוב, כמובן שהתוכן הזה לא יתאים לכולם, כל אחד והדעה שלו, כל אחד מה שהוא אוהב, אבל מי שלא יודע, מ-2016 בערך, מסוף 2016 יצאה סדרה שקוראים לה דרגון בול סופר. כמובן שזה המשך לדרגון בול זי, שאני לא ידעתי על זה בסוף 2016, ואני זוכר איך אני וחבר שלי אמרנו, עוד שנייה יוצא הפרק הראשון של הסדרה הזאת, מה זה בכלל? ואז התגליתי לכל העולם המופלא של דרגון בול, והבנתי שדרגון בול סופר זה בכלל סדרת המשך של איזו סדרה ששידרו אותה שאני הייתי בן שנה בערך. אז בעצם בסדרה הזאת אנחנו הולכים לדבר כמובן על דרגון בול, כל מיני דברים חדשים שמופיעים, וכמובן על הסדרה שהולכת לצאת עוד מעט, דרגון בול הירוז. יש שם מיזוגים כמו מיזוג של גון וטרנקס העתידי, שזה מיזוג פשוט מגניב רצח. אם אני לא טועה, יש שם גם את המיזוג של 4 גוקויים שעושים ככה בריקוד. כל מיני דברים ממש ממש מגניבים, וכמובן שלפני שפתחתי את הסדרה הזאת, השארתי את הידע שלי בדרגון בול. ממש ראיתי, אני עכשיו ממש נראה לי בהתחלת פרק 117 של סאגת מג'ין בו בדרגון בול קאי. אני עוד מעט אפשר להגיד יסיים אותה, ואז בכלל אפשר להגיד שאני יודע על כל הדרגון בול, חוץ מסדרת דרגון בול שלא כדאי שתראו. אז היום אנחנו הולכים לדבר על דרגון בול סופר, דרגון בול זי, דרגון בול קאי. אז אני גם הולך להסביר לכם למה ראיתי דרגון בול קאי ולא דרגון בול זי. כמובן שדרגון בול קאי היא, בוא נגיד, אפשר להגיד שדרגון בול קאי זה סדרה בלי פילטרים ובלי מריחת זמן, סדרה לדעתי הרבה יותר טובה. טוב, אז בסדרה הזאת אני פשוט הולך לשבת פה על הכיסא ולדבר איתכם על דרגון בול, והיום חשבתי על נושא לדבר עליו. היום אנחנו נדבר על האולטרה אינסטינקט. אז ממש לפני שיצא לנו כל המידע הזה על הסרט החדש, מי שלא יודע, יש סרט חדש שיצא ב-2018 בדצמבר. זה בא להיות סרט שכולם מחכים לו, אני יכול לומר לכם, וגם כולם מחכים לסדרה שהולכת לצאת ביולי, דרגון בול הירוז. אני מקווה שזה יפורסם באתר מתורגם כאילו לעברית, בשביל שנוכל לראות את זה, כי זה כנראה הולכת להיות סדרה מדהימה, אולי רק עם 2 סאגות, אבל פגז. אז היום אני הולך לדבר איתכם על אולטרה אינסטינקט. והנה אני אחשוף לכם ספוילר לסרט הבא. בסרט הבא כבר רואים את גוקו שהוא שולט באולטרה אינסטינקט, ואפשר להגיד שהסרט הבא יהיה ממש טוב. אני מצפה לאנימציה ממש גבוהה, ואני רוצה לדבר איתכם קצת על האולטרה אינסטינקט. אז מי שלא יודע, המאסטר אולטרה אינסטינקט זה ההתפתחות של האולטרה אינסטינקט שגוקו כבר שולט בה, שזה קרה באמצע סאגת טורניר היקומים, ואפשר להגיד, כן. אז לפני שיצא המידע על הסרט, אני וחבר שלי חשבנו, אין מצב שגוקו יכול לשלוט באולטרה אינסטינקט, זה רק מצב שהוא יצא ממנו כאשר הוא במצפה, כמו שהיה נגד קליפלה ונגד ג'ירן. והנה, הסדרה הפתיעה אותנו עוד פעם מחדש, וזה ממש משמח אותי. אז כן חברים, זה הולך להיות הפינה של דרגון בול. להתראה בסרטון הבא, ויאללה ביי. First things first, I'ma say all the words inside my head.